ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו משדרים באתר שלנו ובערוץ היוטיוב. אתם מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קטנה על הקישור כאן למטה, כאן. ואתם מקבלים את התכנים שלנו ישר לפני כולם. אני שמח לארח גם השבוע את הרב אורי שרקי. שלום כבוד הרב. שלום וברכה לך ולכל הצופים. כבוד הרב, פרשת תרומה. יש לנו יש לנו כמה סוגי תרומות, אבל יש לנו בשתי תרומות עיקריות. תרומה אחת שאנחנו פוגשים בפרשת השבוע, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. זאת אומרת, התרומה שהיא תרומה שהיא תלויה באדם, שהוא יכול לתת כמה שהוא רוצה, ויש לנו את התרומה שהיא מחצית השקל, שהיא תרומה קבועה. בעצם אנחנו מבינים שיש פה שני סוגים של אנשים, כאלה שכולם יכולים לתת משהו מסוים, אבל יש כאלה שיכולים לתת יותר. והם גם מקבלים כנראה יותר זכויות, כי הם נותנים יותר. האם יש בסיס לטענה שיש כאלה גם היום שטוענים שבגלל שהם משלמים יותר מיסים אולי, אז מגיע להם זכויות יתר, ובגלל שהם אולי פרופסורים, או בגלל שהם תורמים, כתבו ספרים, או זכו בפרס נובל, אז בגלל זה אולי יש להם יותר זכויות. האם יש כאלה איזשהו קשר לרעיון הזה, והם תבר לנו את ההבדלים בין הדברים? ברור שכל אחד מוסיף משהו שהאחר לא יכול להוסיף. זאת אומרת שלפרופסורים יש זכויות בתור פרופסורים, ולמתקני הנעליים יש זכויות בתור מתקני נעליים. כלומר, כמו שאתה אומר בצדק, לכל אחד יש תרומה ייחודית משלו, שנותנת לו זכויות יתר על כל האחרים. מכיוון שלכל אחד יש כזה, בסופו של דבר, אז זה מתאזן וכולם בעצם שווים בפני החוק, וזה היסוד של המשטר הדמוקרטי שמכיר בערך של כל נפש ונפש, שברוך השם הגענו אל מצב כזה שזה המשטר המקובל היום באנושות. זאת אומרת, הרב אומר בעצם שאומנם יש אנשים שהם יש להם יותר זכויות או יכולים לתת יותר כי יש להם יותר, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים להבין שכולם, וזה הבסיס שהוא מחצית השקל, הוא בעצם הבסיס שכולם שווים בפני החוק. אין אף אחד, ולא משנה לכם הניסים השניים. אז הרב תסביר לנו, אז בעצם מותר להם בעצם לראות בעצמם כאנשים שהם... אני מסביר לך, לכל אחד יש משהו יותר מאחרים. כמו כן, גם לומדי תורה, למשל יגידו, הנה, אנחנו תורמים יותר, כי אנחנו לומדים יותר תורה. הכלכלנים יגידו, הנה, אנחנו תורמים יותר, כי אנחנו נותנים יותר כלכלה. ואלה האומנים יגידו, אנחנו נותנים יותר, כי אנחנו נותנים יותר אומנות. כך שבסופו של דבר, כל אחד נותן יותר. הוא נותן יותר במובן הזה שהוא נותן מה שהשני לא נותן. ולכן בסוף יש השתוות כללית. הבנתי. זאת אומרת, כולם נותנים יותר, כל אחד נותן את היותר שלו בדרכו שלו, וזה בעצם יוצר את השוויון בין הדברים. בוודאי. אבין אותי. אני רוצה לדבר, הרב, לגבי הנושא של כתוב, המטרה של כל התרומה, זה בסוף לבנות את המשכן שמבטא את הקדושה ושכנתי בתוכם. יש אנשים שבשבילם המשכן נמצא ברחוב שערי משפט אחד בירושלים. יש אנשים שבעבורם כל הרעיון הזה וכל הפרטים וכל פרטי הפרטים, הם בסופו של דבר רואים בזה קדושה. זה הקדושה, זה משהו שהוא, יש להם אדמור גם, שהוא יש לו, הוא מוביל את המחנה. והאם ההתנגשות פה היא לא התנגשות באמת בין שתי מחנות שהם כביכול רואות את המשקל ואת הקדושה כשני דברים שונים? זה משהו נפלא מה שקורה היום, אתה יודע. זה מזכיר לי בדיוק מה שקרה ביציאת מצרים. הוצאנו ממצרים הרבה זהב. למה שימש הזהב שיצא ממצרים? הוא שימש לשני דברים. הוא שימש גם לעגל וגם למשכן. זאת אומרת שהזהב המצרי נושא בקרבו הרבה מאוד עוצמות חיים, עוצמות חיים של קדושה שבאות לידי ביטוי במשכן, עוצמות חיים הפוכות שבאות לידי ביטוי בעגל, וצריך לעשות בירור. הבירור נעשה במעבדה מאוד ייחודית. המעבדה הזאת זה עם ישראל היוצא ממצרים, והוא בעצם מהווה, אפשר לומר, מין שפני ניסיון בניסוי אלוהי רב ממדים של בירור הערכים מתוך התרבות הכללית. אז כמו כן גם בימינו, אנחנו הבאנו הרבה מאוד זהב רעיוני מאומות העולם כשאנחנו יצאנו מן הגלות. ואז כל אחד שואל את עצמו, האם החלק הזה שאני מחזיק בו, האם זה זהב של העגל או זהב של המשכן? האחד יטען, זה של העגל, צריך לזרוק אותו, לשרוף אותו. השני אומר, מה פתאום? זה חלק מהמשכן, על ידי זה האלוהות תופיע בעולם.
וחייבים לשמור על זה. לכן אפשר לומר שמאבק התרבות שקיים במדינת ישראל הוא מאבק מאוד מאוד משמעותי. הוא בא לברר מה מתוך כל הערכים הגדולים שהבאנו מאדום, מה בכל זאת יישאר בסופו של דבר בהיסטוריה הנצחית. וזה אני חושב שאי אפשר להסתפק כאן בתשובות, איך לומר, פשטניות. יש כאלה שיגידו דמוקרטיה זה מצוין, יש כאלה שיגידו דמוקרטיה זה רע. ברור שאין דבר כזה בעולם שיש לנו תוצר שהוא כולו טוב מלכתחילה וכולו רע מלכתחילה, אלא הבירור נעשה דווקא בתוך האינטראקציה של חלקי החברה זו בזו. וכך שאפשר לומר שאלה הרואים את המשכן בשערי משפט אחד, בוודאי צודקים במידת מה, ובמידה אחרת אינם צודקים. ובכך אפשר לומר על כל המחנות כבר הרב צבי יהודה קוק, אחרי שקרה המעשה הנורא של אלטלנה, הוציא מאמר מאוד משמעותי, הנקרא את החי אנוכי מבקש, שבו הוא אומר אני פונה אל כל פלגותיה של האומה, שאף אחד לא יחשוב שכל האמת היא אך ורק אצלו, אלא צריך להיות גם קשוב למה שהשני אומר. יפה. אז נמשיך עם הכיוון הזה, אז כתוב, והיו הקרבים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש, איש אל, אל אחיו. זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו צריכים, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, כאשר יש פנים מול פנים, בין שני הקרובים, זאת אומרת, כדי לבטא ולהבין באמת את מה שאתה, מה שהרב אומר פה, אנחנו צריכים להיות פנים מול פנים, אנחנו צריכים בעצם לדעת, לדבר, להקשיב אחד לשני, להבין כל אחד, איך הוא צריך, מה הוא צריך לקחת מהשני, ועל ידי ככה אנחנו בעצם נוכל לבטא את ה... אז הדיבור יכול לצאת, הרי ונועדתי לך שם מבין שני הקרובים. כלומר, זה בא ללמד אותך שכאשר יש אהבה בין איש לרעהו, מתוך כך יש גם גילוי אלוהי. עוד יותר, נאמר כבר פרשת כי תישא שעוד לא הגענו אליה, ודיבר השם אל משה פנים אל פנים. מתי הוא מדבר פנים אל פנים? כאשר ידבר איש אל רעהו. בזמן שאיש מדבר עם רעהו, אז ודיבר השם אל משה פנים אל פנים. כך ש... בוודאי יש לנו כאן שיעור מאוד גדול, גם כאשר אנחנו בקונפליקט, כאשר אנחנו נמצאים במאבק ציבורי, אנחנו לא שוכחים שיש לנו גם משימה אחרי המאבק של חיבור הלבבות. אוקיי, הרב, אני רוצה לשאול לך עוד שאלה אחת, לגבי, אני ראיתי אתמול שככה לקחו את מגילת העצמאות ככה בהפגנה, ולקחו מגילת העצמאות כזאת ענקית, ושמו אותה והלכו איתה כברת דרך. ואני שואלת את עצמי באמת, האם הם באמת מבינים את מה שכתוב במגילת העצמאות, או שאולי אני פשוט לא מבין את מגילת העצמאות. כי לפי מה שאני מבין, מגילת העצמאות מדברת על שני דברים מרכזיים, וזה אחד על זהות המדינה, שהיא ללא ספק זהות מדינה יהודית לעם היהודי בארץ ישראל, ברוח נביאי ישראל ובתוקף התנ"ך וההיסטוריה של עם ישראל. ובצד שני כתוב, אגב המילה דמוקרטיה לא כתובה שם, אבל בצד שני כתוב שבעצם השיטה שבה תנועה למדינה הזאת היא השיטה הדמוקרטית. זאת אומרת, אז אני חושב שהם צריכים להבין שהם לא יכולים ללכת עם זה לבד. זאת אומרת, זה דבר שהוא דבר שקשור לדבר. צריך להיות, לדבר על זהות המדינה, ולאחר שנעביר מה זהות המדינה, אז באמת אנחנו נוכל לדבר על הדמוקרטיה. כן, אכן אני חושב שאתה צודק, כלומר, כשאנחנו מדברים על יהודית ודמוקרטית, אנחנו לא מדברים על סימטריה. הרי הזכות של הקמת המדינה היא בשל ההיסטוריה היהודית, גם אם המדינה לא הייתה דמוקרטית חלילה, הייתה זכות לעם היהודי להקים את מדינתו בארץ ישראל. יחד עם זה, עם ישראל בוחר שהמדינה הזאת תתנהל במשטר דמוקרטי, זה דבר יפה ונאור ואפילו רצוי. רק אנחנו צריכים להבין שהערכים האלה, כשמציירים אותם כמתנגשים זה לזה, מצד האמת, משלימים זה את זה. הרי אנחנו, כעם ישראל, באמת, אנחנו הנשאים בהיסטוריה של המסר התנכי, דבר השם אל עמו ואל עולמו, יחד עם זה, יש גם הקשבה של איש אל מהוויה רעהו, וזה בעצם היסוד של השיטה הדמוקרטית, כאשר מבינים אותה כראוי. אחת הטעויות שיכולות להיות זה לחשוב שדמוקרטיה פירושה בהכרח דמוקרטיה ליברלית פרוגרסיבית, וזה לא מצאנו. אפשר להיות דמוקרט גם אם אדם הוא בעל ערכים שאפשר לקרוא להם מיושנים, ואני קורא להם מתקדמים.
כן, דמוקרטיה קהילתנית, היום מדברים על המונח הזה שמכירה בקהילות, שיש באוכלוסייה שמורכבת מקהילות, דמוקרטיה רפובליקנית שמכירה ברפובליקה, כמשהו שהוא מה שפוגע ברפובליקה בעצם הוא תחת, זאת אומרת, וכן הלאה, אז כמובן שאנחנו מאמתים את הדמוקרטיה הרדיקלית עם היהדות הרדיקלית, אז אנחנו כן נפגוש התנגשות, נחווה התנגשות כנראה, אבל אם אנחנו באמת נדבר אחד עם השני וניצור סינרגיה בין הדברים, אז באמת אנחנו נצליח למצוא את עמק השווה. כן, זה דבר אחד, שעולמו של הקדוש ברוך הוא עולם אחד, לא עולם מפולג. נכון שיש פילוגים, אבל הפילוגים האלה עניינם להיפגש זה עם זה, ולהגיע למה שהרב קוק קרא לו ייחוד הדעות בבוא הזמן. ראיתי הרב שהרב משתתף באיזשהו פורום בנושא משפטי. אתה יכול לתת לנו כמה מילים? נזמין את צופנו, מי שזה מעניין אותו? יש במסגרת בית הספר הגבוה לחוכמת האמונה שהקמתי, אנחנו נתבקשנו על ידי קבוצה של משפטנים לקבל סדרה של הרצאות בנושא המשפט. נושא המשפט, לא רק משפט עברי, אלא משפט מצד התפיסה הכוללת של היהדות, הערכים שעומדים ביסוד המשפט, ולכן יש גם התעניינות די מעניינת של הציבור בדבר הזה, אנחנו נעננו לבקשה, ואפשר להירשם דרך האתר שלנו. מתי זה הולך להיות? יש, כבר זה התחיל במידה מסוימת, היו לנו כבר כמה מפגשים, בין היתר עם עורך דין רז נזרי, שמתכף בזמן האחרון בתקשורת, ובמהלך השבועות הקרובים יש פרסומים של מתי זה יהיה. אז מי שזה מעניין אותו בקרב צופנו, מוזמן ליצור קשר ולהשתתף. אוקיי, הרב, תודה רבה לך, תודה רבה צופים יקרים, תודה שהייתם איתנו, אתם מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קטנה לקישור כאן למטה, כאן, וופ, ואתם תוכלו להצטרף ולקבל את התכנים שלנו ישר לנייד שלכם. תודה רבה.